רגע, רגע, מה זה? אהדה, גלעד שליט. מה עושה אצלך? בכלל שלי. היה שלך. מה זאת אומרת? כול אל חוטב, זוכה. סליחה? אתה לקחת אותו ואתה גם תחזיר לי אותו עכשיו. מה להחזיר? תקנה. מה תקנה? תקנה, תשלם. אנחנו לא מחלקים כאן מתנות בחנם. יאללה, זה המחר. מה זה המספר הזה? שקלים? דולרים? יורו? לא, יא סיידי. כסף יש לנו מספיק מאיראן. וואה מסוריה. וואה מטורקיה. וואה מאירופה. וואה מן מדינה שלך אל מטומטמת שדווקא כן נותנת מתנות בחנם. איווה, תודה על גוש כתיף. אתם ממש מבינים בעסקים. נו, אז מה אתם רוצים? אנחנו רוצים בחזרה כמה אנשים שלנו שאתם תפסתם. אתה מדבר על המחבלים שתכננו וביצעו פיגועים בישראל? מחבלים. לוחמי החופש האמיצים של פלסטין. לשחרר אותם. אחרי כל האנשים שהם רצחו, כל המשפחות שהם הרסו, כל הילדים שהם פוצצו לחתיכות? נו, למה אתה חושב שאנחנו צריכים אותם בחזרה? שככה נפטר על מקצועניהם. ועכשיו הם אצלכם פיל כלה, כבר לא יכולים לרצוח אף אחד. זה מאוד מאוד עצוב. באירופה אני חושב שזה אפילו נחשב פשע מלחמה. אז אם אתה רוצה לראות עוד הפעם את הגלעד שלך, תשחרר אותם, יא סיידי. לא חרם כזה פרצוף יפה בבור בעזה? אוי, איזה שוק יפהפה. איך הכל כל כך אותנטי? מה אתה מוכר? גלעד שליט, תרי מן אל שדה. אוי, אני חייבת אחד כזה. רגע, רגע, מה עשית עכשיו? אני? לא עשיתי שום דבר. אין מצב שאני חוזרת הביתה בלי הגלעד שליט הזה. היי, עשית את זה שוב. עשיתי מה? אתה סתם העלית את המחיר. למה סתם? תצערו בקוש, חביבי. פעם ראשונה בשוק? אוי, מה זה, מוכרים כאן גלעד שליט? כן, יש לו את גלעד שליט, אבל תהיו בשקט, כי הוא כל הזמן מעלה את המחיר. מה אתה מבלבל לו את המוח על מחיר? זה גלעד שליט, מה שהוא ירצה אני אשלם בשבילו. לא. מה לא, חתיכת פשיסט, לא אכפת לך מהילד? תקשיבו, אני מנסה לנהל כאן מסע ומתן ואתם ממש לא עוזרים לי. אבל אנחנו רוצים לעזור, אנחנו רוצים לעשות הכל כדי להחזיר את גלעד שליט. איזה מטומטמים. היי, אני יודעת מה יעזור להחזיר אותו. מה? אני אוסיף סטיקר שלו לתמונת פרופיל שלי. שיאו, ענק. אני אחליף את התמונה שלי לצבעים כחול לבן כמו בפוסטר שלו. ונקים קבוצה בפייסבוק שתוכל להפיץ לכל העולם כמה שאנחנו רוצים בחזרה את גלעד. תביא עוד כמה פתקים של מספרים ללתג מחיר. טייב. הרבה תשיעיות. מעולה, העיקר שיחזירו לנו את הילד. מה קורה פה? אנחנו חושבים איך להחזיר את גלעד שליט. מה, גלעד שליט? זה מה שהכי חשוב לי בעולם. נשמה, גלעד חשוב גם לי, אבל אתה חייב להיות בשקט. איך אפשר להיות בשקט כשגלעד לא כאן איתנו? זה מאוד חשוב לכתוב בכל מקום שחייבים להחזיר אותו הביתה. בוויינט, ובאנרג'י, ובוואלה. וואלה וואלה. כולכם חושבים בקטן, אני אקים לכבודו צבא שלם. אבל כבר יש לנו צבא. לא צהל, ים מאפן, צבא חדש. צבא החברים של גלעד. יאללה, כבר לא יכול להיות יותר גרוע. אני גם כתבתי על זה שיר. או שדווקא כן. גלעד, גלעד, אתה כל כך חסר. כואב בלעדיך כל יום שעובר. חייבים לשחרר מחבלים תמורתך. שרצחו אחרים וירצחו לי. את כל המשפחה. מה זה מרגש? אתם מוכנים לסתום כבר את הפה שלכם? תגיד, מה, אין לך לב? אתה נגד השחרור של הילד המסכן הזה? אני לא יודע אם שמתם לב, אבל זה בדיוק מה שאני מנסה לעשות פה. יופי, אז תעשה לנו כל שני. תגידו, מה נסגר איתכם? אתם לא קולטים אם יש לנו עסק? אתם לא רואים מה שקורה כאן? מה שאני רואה זה שיש איזה מסכן שתקוע בבור, ומה שאני לא קולט זה איך לא אכפת לך מהילד. אולי תפסיקו כבר לקרוא לו ילד, הוא חייל, חייל בצבא הגנה לישראל. לא. הוא רק ילד. לפני הכל הוא ילד, ולילד הזה יש אבא ואמא. אתה מוכן להסביר לי למה אתה לא סוגר איתם כבר עסקה? מה עסקה? את לא שמעת מה שהוא מבקש. את לא רואה אם יש לי עסק. טוב, אז אתה לא משאיר לי ברירה. אני חייבת לצאת לצעדה. עם דגלים. מה דגלים? את נורמלית? המון דגלים. וקמפינג בירושלים עד שגלעד חוזר. רוצה לקנות סקש מחיר מבצע? תעיף את הדבר הזה מהפרצוף שלי. טייפ. אז יאללה, הביתה, לא רוצים אותנו, אין שליט היום. רגע, רגע, שנייה. אל תלך עדיין. יאללה, איזה כיף להחזיק את אליהוד בביצים. תגיד לי, על מה אתה מתלונן? למה, נראה לך שגלעד ישוחרר בלי שנפעיל הרבה לחץ ציבורי? לחץ על מי? עליי? אלא על מי נפעיל לחץ? אולי על הפלסטינים? על החמאס? על הצלב האדום? על האום? על ארגוני זכויות אדם? למה? מה הם קשורים לזה? טוב, אז אתם ממש, ממש, ממש רוצים את הילדון החמוד שלכם, גלעדי. ממש רוצים. כמה רוצים? הכי בעולם. הכי בעולם. הכי ביקום. רוצים שהוא יחזור. הוא חייב לחזור. בכל מחיר. בכל מחיר. אז בואו נסגור שאתם תשחררו את כל האנשים שלנו. תחזירו לנו את כל אדמות פלסטין הכבושות מגולן ועד אילת ואז... תלכו לים. לשחות קצת. מה לים? למה כמה זמן אתה חושב שנוכל לשחות? כמה שתצליחו. אם תתעייפו, נשלח לכם איזה משט הומניטרי. ואם נעשה את כל זה, ואחרי שנשחרר את כל המחבלים, באמת תחזירו לנו את גלעד שליט? בטח, שמור בלקופסה, כמו השניים שהיו לפניו. מילה של חמאסניק. נו, אז מה אתם אומרים? תיקחו את המילה של החמאסניק? לדעתכם הוא מציע מחיר סביר? סביר, זה עניין יחסי, כאילו... כמה מחבלים שחררנו תמורת החטופים באנטבה?